כולם בסך הכל בני אדם, הזמן על הכדור פה זמני, ואם לא אנסה להבין מי אתה, אז איך אני אדע מי אני? מרוב כל השקרים אני הלכתי לחפש את האמת בעצמי, והוא שומר עליי, כן הוא שומר, אבל משאיר את הבחירה בידיים שלי. לא הכל מנהלה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא הכל מנהלה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. נדביק כתביות, ניכנע לחשכת הדעות הקדומות. I&I, קיבוץ גלויות, או ג'ונגל מפוצץ בין החשים והראיות. אני חי בין אלו שאיבדו את התקוות לבין אלו שאיבדו את הראש. הלוואי נמצא טיפת חמלה לאלו שסובלים כי לא נעים להם לדרוש. לא הכל מנהלה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו. לא הכל מנהלה, כי אם לא נקבל אחד את השני, גם היושב למעלה לא יצילנו מידינו.